המחלקה לתקשורת במכללה האקדמית ספיר ורדיו כל הנגב מזמינים אתכם לסדרה של הסקטים במסגרת הכנס ה-52 של האגודה הישראלית לסוציולוגיה. בכל פרק נקיים מפגש של אחד על אחד עם חוקר שבשנה האחרונה כתב ספר. והפעם דוקטור מיכל רז רותם משוחחת עם פרופסור הלנה דה סיביליה על ספרה המפגשים המוזרים בין גוון חברתי לקונפליקט פוליטי. אז שמי מיכל רז ונמצאת איתי פרופסור הלנה דה סיביליה. פרופסור דה סיביליה היא פסיכולוגית חברתית וארגונית, היא ראש החוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה, וראש המרכז לחקר מגוון חברתי וקונפליקטים בין קבוצות במכללה האקדמית עמק יזרעאל. תחומי המחקר שלה מתמקדים בחקר קונפליקט חברתי, בממשק עם גיוון חברתי בארגונים וקהילות. היא עורכת ראשית של כתב העת Conflict Resolution Quarterly. בנוסף, היא ערכה שני ספרים, ולאחרונה פרסמה ספר שלכבודו התכנסנו היום, בנושא של Diversity Management in Places and Time of Tensions. פרופסור דה סיביליה, תודה שהסכמת לשוחח איתי היום, ואני רוצה לפתוח את השיחה שלנו ולספר על הפעם הראשונה שאני נתקלתי בנושא של גיוון חברתי, או קונפליקטים בין קבוצות, יחסי כוח, אסימטריה, ואצלי החשיפה הראשונה הייתה לאחר שיחה עם חברה שעובדת בבית חולים, שנפגשנו לפני ראש השנה, והגיעה לפגישה ככה מאוד עצבנית ועצובה ומרוחקת, והיא סיפרה לי שבבית החולים תלו שלט גדול, שבו היה כתוב שנה טובה בעברית ובערבית. והעובדים מאוד כעסו על זה. העובדים היהודים לא הבינו למה צריך לכתוב שלט שנה טובה בערבית, זה הרי החג שלהם ומה הקשר לערבים בכלל, ועובדים הערבים לא הבינו וכעסו על זה שתולים שלטים עם כיתוב בערבית לא בחגים שלהם, ובחגים שלהם בכלל לא תולים שלטים, והדבר הזה יצר הרבה מאוד כעסים וכללות, וככה התרגזו. ואני זוכרת שלא הבנתי למה איחולי שנה טובה הופך להיות כזה אישו בארגון. ואחרי כמה ימים פגשתי אותך ליד המשרד שלך, והתפתחה בינינו שיחה שאני זוכרת שלאט לאט אני מגלה את המורכבות ואת האתגר שתמון בהתמודדות עם מגוון חברתי ומגע בין קבוצות, במיוחד שהן נמצאות ופועלות במציאות של קונפליקט מתמשך, שמאפיין בעצם את המציאות שלנו. ולימים, לשמחתי הרבה מאוד, הסכמת להנחות אותי בעבודת הדוקטורט, יחד עם פרופסור יפעת מעוז מהאוניברסיטה העברית, ולחשוף אותי עוד יותר לנושא הכל כך חשוב הזה, שאת חוקרת אותו כבר שנים, וכתבת עליו את הספר, נושא שהופך להיות יותר ויותר רלוונטי, במיוחד בימים ששסעים חברתיים רק מעמיקים, ומחלחלים לחיים שלנו, ואפשר לראות את זה גם ברמה העולמית, ובטח שבישראל. ואותי מעניין לדעת, מה משך אותך לחקור את הנושא הזה, ולמה החלטת לכתוב את הספר? אוקיי, תודה מיכל על התזכורת למפגש הראשון בינינו, ועם סוגיית החיים האמיתיים, חוויות של אנשים במציאות החיים שלהם, שמאופיינת בעצם בגיוון חברתי, בצד שסעים, מתחים בין קבוצתיים עמוקים. ותודה על ההצגה המפוארת של הרקע המקצועי שלי. אז רק אולי להשלים את הכרטיס הביקור המקצועי שלי, אני בעצם מגדירה את עצמי כמטפלת, עוסקת במערכות יחסים בין נשים אנשים, בתוך קבוצות וקהילות ובין קבוצות, כמובן לא במובן הקליני התרפויטי, אבל אני בהחלט, זה מוקד העיסוק שלי במשך הרבה מאוד שנים, ובעיקר במידה רבה ואולי בעיקר ביחסים שהם אסימטריים, שהם לא בדיוק שוויוניים. זאת אומרת, יחסים בין אנשים ששייכים למיינסטרים, לזרם המרכזי, לעומת וכאלה שהם זרים, לא בדיוק שייכים, אוקיי? עכשיו, זה מחבר אותי למעשה אפשר להגיד להיסטוריה האישית שלי, כמאגרת וכתלמידת מחקר, כדוקטורנטית בארץ זרה, ארצות הברית. תובנה ככה במסגרת כתיבת הספר ואולי גם לפני, שנושאי וכיווני מחקריי בתחום הספציפי הזה של מגוון בממשק עם שסעים, מתחים וכולי, נובעים במידה רבה גם מהביוגרפיה האישית שלי, באמת כמאגרת ופליטה
של המשטר הקומוניסטי בפולין. משפחתי למעשה עזבה את ורשה ואני כמובן ביחד איתם, ב-1968 עקב גל אנטישמיות שהשתולל בפולין באותה תקופה, ובמעבר, כאשר עברנו ברכבת את הגבול בין פולין לצ'כוסלובקיה, למעשה נשללה מאיתנו האזרחות הפולנית, וככה הפכנו למעשה לפליטים. אז הספר נפתח עם תזכורת לאירוע הגירה, באמצעות תערוכה במוזיאון פולין לחיים היהודים, שנערכה בוורשה ב-2018, את היותי מרצה אורחת בתוכנית בינלאומית לפסיכולוגיה באוניברסיטת וורשה, כששם התערוכה היה, זאת הייתה תערוכה זמנית במוזיאון, אז היה יחסית חדש, לדעתי במשהו כמו בין שנתיים או אולי שלוש, שם התערוכה היה זרים בביתם, והיא בעצם הייתה תערוכה לרגל 50 שנה לעזבתם של מרבית יהודי פולין, שחיו בפולין לאחר מלחמת העולם השנייה. ומה שבעצם כבש את מבטי במיוחד, זה הציטוט של זיגמונד באומן, סוציולוג שנפטר לפני מספר שנים, סוציולוג בעל שם עולמי, שהוא היה בעצם אחד הפליטים כמונו, ואני ככה לפרפרזה, תרגום חופשי של האמירה הזאת, הוא כתב, וזה מה שהופיע על אחת השלטים, אחד המוצגים בתערוכה, בעולם בו איש איננו יכול להרגיש במלואה או בביתו, אולי גורלו של האחר יכול להתהפך, אולי נוכל לראות את האחר כבן אנוש כמונו. האמירה הזאת כאמור התהדה בחוזקה בקרבי ודרבנה אותי מאוד להחיש את כתיבת הספר שכבר התגבש לאיתו בראשי, ולמעשה הספר מתבונן בשני עשורים של מחקריי בנושא קונפליקט, ונגזרותיו, ומעניין לציין שבעצם התחלתי את מחקריי במעבדה. ערכתי מחקרים על מסע ומתן עם תחילת לימודי הדוקטורט שלי בארצות הברית, בין השנים 1979-1984, אבל מהר מאוד בעצם יצאתי לפחות חלקית לשדה, real life, כפי שאנחנו, מיכל ואני, מכנות את התחום, ולא רק אנחנו כמובן, אלא אסכולה שלמה של חוקרים. עניינו אותי הביטויים או ההשתקפות של קונפליקטים בחיים האמיתיים, וכך עבודת הדוקטורט שלי בעצם עסקה בקונפליקט בין בני זוג אמיתיים, ובהמשך עסקתי גם בנושא גישור, mediation, למדתי גישור והוסמכתי כמגשרת בקהילה, גם עסקתי בזה הלכה למעשה, ערכתי תצפיות, כלומר מחקרים על תהליכי גישור אמיתיים, ועסקתי גם במהלך לימודי הדוקטורט, זה עוד איזושהי התמחות שרכשתי שם, במחקרי הערכה, אשר התמקדו בדרך כלל בקבוצות חברתיות מוחלשות, מודרות, מושתקות, כלומר האחר, כן? לא המיינסטרים, לא הזרם המרכזי, אלא אחר, אולי קצת בלתי נראה, ועם חזרתי ארצה באמצע שנות ה-80, התחברתי למציאות הקונפליקטואלית בישראל, כשהמחקר הראשון שלי היה בעצם התרחש קרוב מאוד לחתימה על הסכמי עקרונות של אוסלו, באמצע שנות ה-90, שוב, כמובן, חזרה או התמקדות בעולם האמיתי, והפעם זה באמת מתקשר לסיפור שאיתו מיכל פתחה, צוותים רפואיים מעורבים. אז בעצם הביוגרפיה האישית שלי, שזורה באופן אינהרנטי בביוגרפיה המקצועית, זאת אומרת, המחקרים שלי מתבוננים על האחר ויחסיו עם המרכזי הדומיננטי, תוך ניסיון למעשה להבין את רצונותיו של האחר להשתלף, אך לא במחיר של
אובדן זהויותיו, לפעמים מרובות, מורכבות, ואובדן קולו האותנטי, וגם הצורך להשפיע. אז השאלה הזאת סקרנה אותי כמובן מהפרספקטיבה האישית שלי, כאמור כמאגרת בשנות ההתבגרות בחיי, ואיזושהי תחושה שלמעשה נתלשתי ממקומי, מביתי, ואיזשהו ניסיון מצטבר ויחסית ארוך לתור ולמצוא איזשהו בית או בתים חדשים, ואיזושהי תחושה מקבילה שלעיתים הלכתי לאיבוד בתרגום הזה, כאמירתה של אווה הופמן בספרה, שאגב היא גם הייתה מאגרת ופליטה כמוני מפולין, מקרקוב. הדואליות הזאת, להיות בפנים אבל גם קצת בחוץ, יחד עם זאת רצון כן להשתלב ולהשפיע ולהשמיע את קולי, למעשה תחושות האלה חוללו את הרומנים שלי עם אסכולות אחרות מלבד פסיכולוגיה חברתית שמשם התחלתי מבחינה מקצועית, ואני עדיין שם במידה רבה. אז הרומנים היו עם סוציולוגיה ביקורתית, אולי עם סוציולוגיה בכלל, אבל בפרט סוציולוגיה ביקורתית, מחקר הערכה ומחקר פעולה משתף, חקר מוקיר מבחינה מתודולוגית, אלה הדיסציפלינות שגם איתם ככה ניהלתי איזה שהם מערכות יחסים כאלה ואחרות, וגם התובנה שכדי להתמודד עם שסעים עמוקים וקונפליקט מתמשך, לא ניתן לשטח ולהשתיק חלק מן הקולות. כדי להבין את התופעה לעומק, חשוב להקשיב לכל הקולות, באמצעות חוויות בעולם אמיתי, ב-real life. ונראה שאני עדיין באיזשהו מקום יהודיה נודדת, לא רק בין מקומות גיאוגרפיים, אלא כי יש לי הרבה שיתופי פעולה בינלאומיים, וגם כמובן נסעתי בעבר לפחות, לפני הקורונה, להרבה מאוד כנסים, והיו לי גם פרויקטים בינלאומיים, אז אני לא רק עוברת מקומות גיאוגרפיים, אלא גם נודדת בין דיסציפלינות שונות, ומחפשת שילובים מורכבים ומודלים מורכבים, מערכתיים, שנותנים ביטוי מאוד חזק להקשר, לקונטקסט. והקונטקסט הזה בעצם מתבטא בהבניה חברתית על ידי מוסדות, וחיבור לחוויות הסובייקטיביות של אנשים שונים. המרכזים לצד האחרים, לא מתוך הזרם המרכזי, והתבוננות כאמור על יחסים אסימטריים. אני חושבת שזה פחות או יותר מסכם את הכמיהה שלי לכתוב את הספר, את הצורך שלי לכתוב את הספר, אז לשזור ביחד את החוויות הסובייקטיביות שהובילו לנושא המחקר, לכיווני המחקר, וגם התבוננות מאוד עמוקה במציאות שאני חיה בתוכה, והיום, כפי שמיכל אמרה קודם, גם אחרים ואחרות חיים בתוכה. בארץ, בישראל וגם בעולם. אני רוצה, אם זה בסדר מבחינתך, להתייחס קצת למחקרים שעליהם את כותבת בספר. וכמו שאמרת, את באמת בספר מתייחסת בעיקר למגע בין קבוצות, ב-real life, זאת אומרת, שהמגע נעשה בעצם בחיי היומיום שלהם, במציאות טבעית, לא באיזשהו מפגש מבוקר או מתוכנן. את מתארת בספר שלוש עבודות שלך, שכל אחת מהן מהווה בעצם חקר מקרה, שניים בארגונים ואחד בקהילה, ואני אשמח אם תוכלי קצת לפרט מה הייחודיות של כל חקר מקרה שנבדק, ומה התובנות המרכזיות שלך לגבי כל אחד מהן. אוקיי, בשמחה. אז למעשה, קודם אני אגיד אולי מה משותף לשלושת חקרי המקרה, ואחר כך אתייחס למשהו שהוא מיוחד, ייחודי, בכל אחד מהם. אז למעשה, בשלושת חקרי המקרה, בחנתי את המשמעות של החוויות בכל הנוגע להתנהלות מול גיוון חברתי, חוויות של המשתתפת, משתתף,
ושל אלה שבמחצתם הן או הם נמצאים או נמצאות. בהקשר ספציפי של שסעים חברתיים ובייחוד הקונפליקט הפוליטי העיקש, הקונפליקט הישראלי-פלסטיני. אז בחנתי לצד המשמעות של החוויות האלה, בחנתי בשלושת חקרי המקרה את ההתנהגות בפועל בחיי היומיום, חיי העבודה או חיי הקהילה, כיצד הם מתנהלים ומתמודדים, והסוגיה השלישית שנבחנה בשלושת חקרי המקרה, מהם ההשלכות של ההתנהלות הזאת על מערכות היחסים בין הקבוצות השונות, או בין היחסים הבין-אישיים, אבל במסגרת איזושהי קבוצה מעורבת או קהילה מעורבת. כשהמסגרת המושגית לניתוח נרקחה מתוך פסיכולוגיה חברתית בשילוב עם סוציולוגיה ביקורתית כאמור, אבל למעשה חיברתי אליה תובנות מתוך התבוננות בתערוכה של אדריכלות, שהתייחסה בעצם למקומות הקדושים באזור ירושלים, תערוכה שנתנה ביטוי מאוד מובהק למעשה לעומק השסעים והקושי למצוא איזשהו הסדר על אף הקונפליקט העמוק והשסעים העמוקים, בהתייחס למקומות הקדושים כאמור. אז זה שוב איזשהו ביטוי לרומנים שלי עם דומיינים אחרים, מחוץ לביתי המקצועי המקורי, סוציולוגיה, פסיכולוגיה חברתית, סוציולוגיה וכן הלאה, ובאופן כללי מדעי החברה. אז ועכשיו להיבטים הייחודיים או מיוחדים בכל אחד מחקרי המקרה, ככה די בקצרה. בחקר המקרה הראשון, האלמנט הייחודי נסב בעיקר על ההתבוננות שלי במסגרת המחקר לאורך זמן, משהו כמו 15 שנה, על מערכת יחסים בצוותים רפואיים מעורבים מבחינה לאומית וגם אחרת, עם השינויים בפאזות של הסכסוך הלאומי העיקש, הפוליטי העיקש, בעיקר במובן של ההסלמה שחלה בו. אז התחלתי, כאמור, סמוך לחתימה על הסכם העקרונות באוסלו, ועד לפאזה של הסלמה קיצונית, בעיקר סביב האירועים בעזה, בעצם בעשור הראשון וקצת העשור השני של שנות ה-2000. עכשיו, הדבר אפשר למעשה לחקור ולהתחקות אחר ההשפעה של הקונטקסט החיצוני למקום העבודה של אותם צוותים רפואיים, וההבניה החברתית של מערכת יחסים בצוותים המעורבים. זאת אומרת, החדירה של האג'נדות הפוליטיות במידה רבה, פנימה וההשתלשלות העניינים בקונפליקט, כן, השינויים שחלו בעוצמה של הקונפליקט, אל חיי העבודה של אותם הצוותים הרפואיים, אוקיי? משהו שלא כל כך נחקר, או נחקר מעט יחסית, כן? היו מחקרים דומים גם בהקשר של קונפליקט בצפון אירלנד, הם היו מעטים, וגם הקונפליקט בצפון אירלנד הוא אמנם יש לו מרכיבים דומים לקונפליקט שלנו, אבל יש גם היבטים קצת שונים, והקונפליקט הזה גם נמצא אחרי הסכמי שלום פורמליים, מה שאצלנו כמובן אולי זאת פנטזיה שפעם תתגשר. אז זה הייחוד של החקר מקרה הראשון. החקר מקרה השני, שהוא נערך למעשה בביתי האקדמי מעל שני עשורים, אני מאוד מאוד ותיקה במכללה, ובעצם עברתי במכללה את רוב הפאזות של ההתבגרות המקצועית שלי, הקידום המקצועי שלי מדרגה של מרצה עד לדרגה הנוכחית שלי של פרופסור חבר, ואולי בהמשך פרופסור מן המניין. האלמנט הייחודי בחקר המקרה השני היה
להתבונן לא רק בחוויות של סטודנטיות וסטודנטים, בנות ובני מיעוטים לאומיים, לצד אלה שמקרב הרוב הלאומי לאורך זמן, גם בעבודה הזאת, גם בחקר מקרה הזה, המחקרים הם נמשכים קרוב לשני עשורים, אבל המחקרים הקודמים עסקו בעיקר באמת בפרספקטיבה של הסטודנטים, והאלמנט הייחודי הוא למעשה להוסיף את הפרספקטיבה של סגל ההוראה, שזה אלמנט שנוסף דווקא בשנים האחרונות יחסית, כן? זאת אומרת, הייתי אומרת בחמש או אולי קצת יותר השנים האחרונות, וזאת כדי להרחיב את הבנת התופעה של גיוון חברתי בממשק עם קונפליקט פוליטי עיקש, וכך לקבל קשף מאוד רחבה של קולות. גם מקרב הסגל, חשוב לציין שגם בקרב הסגל קיימת היררכיה מסוימת והיחסים הם לא לגמרי סימטריים, משום שיש כל מיני סוגי סגל, יש סגל אמיץ, מרצים מן החוץ, סגל מן המניין, וכאלה שהם מקרב הרוב הלאומי ויש, וכאלה שלא, וכאלה שהם עולות ועולים חדשים, מאגרים כמוני, וגם מדיסציפלינות שונות. אז גם פה יש גיוון רב, וגם במידה מסוימת יחסים אסימטריים, אוקיי? אז שמתכתפים עם הגיוון של הסטודנטיות והסטודנטים שלנו. אלמנט ייחודי נוסף מתבטא בניסיון לחשוב ביחד עם משתתפות ומשתתפי המחקר, על, לא רק על מיפוי של התופעה, אלא בעצם על דרכי התמודדות כדי לשפר את מערכות היחסים בסגל לסטודנטים, ולחזק את תחושת השייכות, ובמידה רבה אקדמיה כבית משותף, ולבטא את מגוון הקולות. אז בתוך הדברים שככה תיארת על המחקר ועל הסטינגס השונה והמורכבויות שלו, אותי מעניין ככה לדון איתך קצת בשאלה של מה הלאה. אז מה לדעתך הכיוונים העתידיים למחקר בהמשך? איך אפשר להתמודד עם יחסים אסימטריים בעצם, עם כיתוב כל כך גדול כמו שבעצם את מתארת? אוקיי, אז באמת ככה ממש ממש בקצרה, כי זה מתחבר למה שאמרתי קודם על העניין של שיתוף הקולות של אנשים שמשתתפים ומשתתפות במחקרים ודיסציפלינות שונות בניסיון לאתר את הפתרונות, כן? זאת אומרת, לייצר שותפויות ושיתופי פעולה, כאמור, בין דיסציפלינות, בין אנשים שנמצאים, שחיים וחיות בקהילות משותפות, עובדים בצוותים מעורבים, נמצאים באקדמיה שהיא מגוונת גם מבחינת הרכב הסטודנטים ומבחינת הסגל, היינו רוצים שהסגל יהיה יותר מגוון כפי שהוא, וכמובן לעזר בדיסציפלינות מחוץ למדעי החברה ומדעי התנהגות, וכאן אני מתכוונת בעצם לאומנות, אומנות ויזואלית, קולנוע, מוזיקה, במיוחד מוזיקה ג'אז, צילום, כדוגמת הצילום החושף והבוטה של JR, וכאמור מוזיקה ג'אז שמאפשרת ניצוח וניהול משותף של היצירה, ובעצם לעזר בכל האלמנטים האלה כדי בעזרת השותפות לעצב פתרונות משותפים, פתרונות שאנחנו כולנו יכולים לחיות איתם. עכשיו, אז זה האתגר האמיתי של העידן הזה, שבו
הדמוקרטיה נמצאת תחת מתקפה, אבל גם העולם מתמודד עם סוגיות גלובליות, כמו סוגיות האקלים, כמו משברים בריאותיים בלתי צפויים, כמו ה-COVID-19, ודורש בעצם הון אזרחי וסולידריות, והכרה בתלות ההדדית שיש בינינו, שבעצם לעשות לבד, להתמודד לבד עם סוגיות כל כך הרות גורל, זה לא יעבוד, זה לא עובד. יש לנו הוכחות מאוד מאוד טובות, גם בישראל וכמובן גם בעולם. אז הייתי סוגרת את השיחה שלנו בקריאה לעבוד ביחד, לבנות שותפויות, לסנגר על שיתופי פעולה ושותפויות ועל סולידריות, ולבנות ביחד מערכות יחסים שנותנות מקום לקולות רבים, מורכבים, לא שטוחים, ולענות לאתגר הזה של, של התמודדות משותפת עם, עם סוגיות מורכביות, מורכבות, בלי לשסע, בלי להשתיק, בלי לזרוע שנאה ופילוג. פרופסור דסיביליה היקרה, כמו תמיד היה לי מרתק לשוחח איתך. ותודה רבה שהקדשת מזמנך. תודה רבה גם לך, מיכל. גם לי תמיד נעים לשוחח איתה. ותודה רבה למכללה אקדמית ספיר ולצוות מתוך המכללה על הנכונות לארח אותנו אצלכם ברדיו כל הנגב. עד כאן הפרק. עורך עומר סתיוי, אתם מוזמנים להקשיב להסקט הבא.